ואם תצליחו להבין את העקרונות האלה, ואם תפנימו אותם, שהם עקרונות לא קשים, ממש לא קשים, בילדים שלכם יהיו הרבה יותר חזקים ועצמאים ומאושרים מאשר הרבה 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 ילדים בעולם הזה. אבל כאשר זה גודל, באיזשהו שלב מתחיל לדבר, כן, הוא מתקלקל, ואז מה היא אומרת? זה יתקלקל, בוא נעשה עוד אחד. כדי לעבור את החוויה הזאת שוב. לא סתם בחרתי בחודש דצמבר כדי לדבר על הנושא של ילדים, כי חודש דצמבר אצלנו, מי שלא יודע, זה חודש של ימי הולדת בלתי פוסקים. אנחנו מתחילים בשביעי לדצמבר, יום הולדת של מקס, בן השני שלנו, אחרי זה ב-17 לדצמבר יום הולדת של ליאון, הבן הראשון שלנו, היה לפני ממש יומיים. אחרי זה יום הולדת של נטלי ב-26 לדצמבר, ב-25 לדצמבר היה לנו יום של חתונה, 31 לדצמבר סילבסטר אנחנו חוגגים, ורביעי לינואר, תמי, בת הרביעית שלנו. ככה שדצמבר אצלנו זה יום חגיגות, לא צריך לצחוק עליי בבקשה. אני יודע מתי לעשות ילדים, בדיוק. כן. ככה, מה? כן, 3 מתוך 4 פגיע בול למטרה. אני לא אספר לכם היום למה בית ספר זה פתרון לא הכי הגיוני לילד ולא הדבר הכי טוב בחיים, כי אתם כבר יודעים את כל זה, שמעתם את כל זה. מי שלא יודע ולא שמע יכול להיכנס לאתר manifest.co.il, אתר מחודש, ממש קידשנו אותו לפני שבוע, שבוע וחצי, כן? תוכן חדש, ממוקד אך ורק בילדים, אז אם אתם רוצים את הדעה של לגבי בית ספר ומה כדאי ללמד את הילדים ואיך, פה, בבקשה. גם לצופים שלנו, כאן, בבקשה. אגיד לכם רק שכאשר אני ונטלי החלטנו יותר נכון, אני החלטתי, ונטלי אמרה, אוקיי, אם אתה אומר, אז ככה זה יהיה. שילדים שלנו לא ילכו לבית ספר ולא לגני ילדים, קיבלנו המון התנגדות של ההורים, של הסביבה, של קרובי משפחה, של שכנים, של לא יודע מי, כי היינו סרוטים לגמרי. עד היום אנחנו סרוטים לגמרי בשבילם. הם חושבים שאנחנו גזלנו מהילדים שלנו הזדמנות לחיות, למרות שהם רואים את התוצאה, כן? קשה היום להתווכח עם עובדות, כן? אתה יכול לראות את ליאון, אתה יכול לראות את מקס, אתה יכול לראות מי הם, איזה תוצאות הם השיגו, כן? למי הם הפכו, אבל עדיין, עיוורים, לא רואים, לא. ילד צריך להיות בבית ספר, זאת אומרת, פרה קדושה שיש לאנשים בראש וזהו, כן? הם מדברים היום בשלוש שפות, הם נוהגים ברכב, הם יודעים החל מצורפות, לסחור בבורסה, לייצב אתרים, הם יודעים להפיק סרטים, הם יודעים לנהל אנשים, הם יודעים להרוויח כסף, הם יודעים לעשות הכל. אוקיי? הילדים החמודים האלה הם מסוגלים לעשות הכל. בני 16 ו-14, תודה לאל. כן? החל ממחירות ושיווק. ושוב, הם יודעים גם להרוויח וגם לתחזק את עצמם בעצמם. אבל הכי חשוב שהם יודעים מה הם רוצים מהחיים. שזה לא שרק ילדים, מבוגרים לא יודעים מה הם רוצים מהחיים שלהם. הם יודעים מה הם רוצים מהחיים, איך להשיג את המטרות, איך לבנות את האסטרטגיה של החיים ואיך לעשות את זה. כן, מבחינתי זה הישג עצום. לי זה נראה כך, כן. אני לא אגיד שזה היה קל. זה ממש לא היה קל. זה דורש המון אנרגיה, המון זמן, המון השקעה, גם של כסף. והנה, היא כאן. זה לקח לנו הרבה מאוד משאבים, מכל הבחינות. זה לא קל, באמת צריך להיות שרות על ילדים, כדי מצד אחד לא לפגוע בהם, אבל מצד שני לא להמיס עליהם, כן? ותהליך היה לא קל, אבל היום יש לנו כבר ניסיון איך עושים את זה בצורה נכונה,
כי כשאנחנו התחלנו את זה, אף אחד לא עזר לנו, להפך, רק הפרעות, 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 מכל הכיוונים. במקום לעזור ולהגיד, בוא נעשה את זה ככה, לא, רק הפרעות, מכל הכיוונים, כן? אבל תודה לאל, הצלחנו. הצלחנו ו... לגמרי מסכים איתך, לגמרי מסכים איתך, כן, זה סוג, ההפרעה הזאת זה גם סוג של עזרה, כי באיזשהו שלב, אתה אומר, אתה לוקח בחשבון את מה שאומרים לך, ואומר, אני לא רוצה שזה יפגוש את הילד שלי כשהוא יגדל, אז אני אכין אותו גם בזה, אוקיי? אז מצד אחד, כן, עזרה. היום אני רוצה לספר לכם, חבר'ה, על 12 עקרונות שלנו, 12 עקרונות החינוך. של העקרונות האלה אנחנו הגענו באמצעות הניסוי ותהייה הזה, באמצעות הניסיונות שעשינו על עצמנו ועל הילדים שלנו. כן? ואם תצליחו להבין את העקרונות האלה, ואם תפנימו אותם, שהם עקרונות לא קשים, ממש לא קשים, בילדים שלכם יהיו הרבה יותר חזקים ועצמאים ומאושרים מאשר הרבה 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 ילדים בעולם הזה. אוקיי? זה מה שאני רוצה לספר לכם היום. להתחלה, בואו אני אשאל אתכם שאלה אחת פשוטה. בשביל מה? בכלל צריך ילדים. למישהו יש מושג? שאלה פרובוקטיבית. יש לכם מושג בשביל מה צריך ילדים? אני יודע שבילה. בשביל מה? שאני אלמד מהם והם ילמדו ממני, אבל בעיקר על עצמי. כלומר, הם גם המורים שלי וגם אני המורה שלהם. בשביל מה צריך ילדים, דניס? בעיקרון, תלוי מאיזה בחינה אתה מסתכל על זה. כדי קודם כל להמשיך... לא תהליך העשייה, הכוונה כשהם נולדו. לא, כדי להמשיך את החיים, כאילו זה הישרדות. כדי להמשיך את החיים, בשביל מה, איציק? בשביל מה? אני אומרת, אנחנו לא פה, אנחנו להשפיע. במקום של להשפיע. להשפיע, בשביל מה צריך ילדים, אלי? להמשיך את הדור, האנושות. אנושות. ולפי דעתך? צורך... צורך אינסטינקטיבי, כן. אני בטוח שאף אחד מהצופים שלנו לא יודע את התשובה הזאת, כמו שאתם לא יודעים את התשובה הזאת, למה, בשביל מה אנחנו בכלל צריכים ילדים. אבל אני אגיד לכם את הסוד הזה. חשוב להבין את הסוד הזה, כי אחרי שאתם תדעו למה אתם עושים אותם בכלל, כן, יהיה לכם יותר קל להתנהל איתם. הרצון של כל אחד מאיתנו, חבר'ה, מהו הדבר הכי טעים בעולם הזה? זוכרים? ניצחון. ניצחון ולהרגיש את העוצמה שלנו. כן? זאת אומרת, כל אחד מאיתנו רוצה להפוך להיות אלוהים. כן? הכי חזק, הכי גדול. וילד נותן לנו את התחושה הזאת. כי בשביל ילד, בשביל הדבר הקטן הזה, אנחנו, כל החיים שלו, אנחנו האלוהים שלו, אנחנו זה שיצרנו אותו, הוא מסתכל עלינו כמו על אלוהים, הוא מאמין בנו כמו באלוהים, הוא סומך עלינו כמו על אלוהים, הדבר הקטנצ'יק הזה, כן? אבא עוד איכשהו צריך להתאמץ בשביל זה, כדי להוכיח שהוא שווה משהו, אמא בכלל לא צריכה להתאמץ, אמא אכילה אותו זהו, אלוהים בשבילו. כן? היא זאת שנותנת לו אפשרות לחיות בכלל. כן? אבל כאשר זה גודל, באיזשהו שלב מתחיל לדבר, כן? הוא מתקלקל, ואז מה היא אומרת? זה יתקלקל, בוא נעשה עוד אחד. כדי לעבור את החוויה הזאת שוב. אני רוצה להרגיש עוד פעם את העוצמתיות הזאת, כן? להרגיש עוד פעם שאני, יש בי צורך, כן? שמישהו צריך אותי כמו אלוהים, כן? וזה ממש כמו בבדיחה. איך ילדים שלי מתייחסים אליי, כן? כמו לאלוהים, כן? לא מקשיבים לי, לא עושים את המשימות שאני אומר להם לעשות, כן? לפעמים עושים רושם שכאילו אני בכלל לא קיים, כן? אבל כשהם צריכים אותי, נזכרים שאני קיים, כן? בדיוק. בדיוק כמו שאנחנו. לגמרי.